אנחנו בעידן של מחאות ומהפכות בעולם, אז מה שקורה פה, אני מקווה שיצבור תאוצה, כי בעיניי זאת הפועל פתח תקווה, ולא מה שקרה בשנים האחרונות בהפועל פתח תקווה. זה לא סוד שלא הקבוצה בריאה ולא מחלקת הנוער בריאה, אבל דברים לוקחים זמן. לרפא את המועדון ולרפא את מחלקת הנוער זה ייקח הרבה שנים, אל תחשבו ש... ברגע אחד הכל יסתדר, ולא בשנה אחת ולא בשנתיים. גל, מה אתה אומר על כל הכנס הזה של האוהדים? אתה חושב שמהלך כזה יכול להצליח? אתם מנסים את כל האופציות האפשריות בהפועל פתח תקווה על מנת לשרוד שתהיה קבוצה בעונה הבאה בליגת העל. כל אופציה היא מבורכת. קשה לי להאמין שהמהלך הזה יצליח, כי צריך לאסוף המון אוהדים והמון כסף בשביל להגיע לתקציב מינימום. בכל מקרה, אם אני אראה שהכיוון נכון, אני גם יעזור וגם יתרום ויעזור גם כן למהלך הזה. חשוב מאוד שהפועל פתח תקווה תהיה בעונה הבאה בליגת העל, ואני באופן אישי אעשה את המקסימום. אנחנו כבר במיליון ומשהו שקל, הקבוצה יכולה להיות שלנו. אנחנו, אם ציון שם 500, גל 500, אנחנו עכשיו פה אספנו המון כסף. אנחנו הבעלים של הפועל פתח תקווה, רבותיי, שתבינו את המשמעות. אנחנו הסיכוי היחידי. אנחנו הסיפור היחידי שהאגודה הזאת תמשיך להיות אימפריה. אנחנו הבעלים של הפועל פתח תקווה. אהבה חייבת לנצח. הדבר שהכי מטריד אותנו בחודשים האחרונים זה שהולכים לפגוע לנו באהבה. ואנחנו נעבוד קשה, נגדל משפחה, נגדל ילדים, נצליח בחיים, אבל בסופו של דבר אהבה היא מעל הכל, והפועל פתח תקווה זה האהבה שלנו. אני באמת קורא לכל האוהדים דווקא עכשיו לבוא ולתת 500 שקלים ו-1,000 שקלים, ואין לכם מושג כמה זה הרבה כסף, רק בשביל האהבה. זה באפשרות שלנו. חיילים, נוער, בואו תתנו את ה-250. אנשים מבוגרים, תנו את ה-1,000, תנו את ה-500. אנחנו צריכים כל שקל. אני מקווה שאחרי הרבה זמן שהקבוצה הייתה מוחזקת בעצם בידי אנשים שלא דאגו לאינטרסים של הקבוצה, דאגו בעצם לאינטרסים של עצמם, היום תצא הבשורה של האוהדים, שמכאן יצא דרך חדשה. תהיה לנו כברת דרך ארוכה לעשות, אבל עם הלב הכחול של האוהדים, עם הרצון, עם האמביציה, אני מקווה שבאמת נצא דרך חדשה, שזה לא תהיה רק קלישה על הנייר והבטחות. לא אימפריה בכדורגל הישראל, לפחות לא בשלב ראשוני, קבוצה שמחוברת לאוהדים שלה, עם מחלקת נוער גאה, והלוואי שיגיע היום שככה מאז יצא מתוק, שמהפירוק הזה בעצם יצא הבשורה הטובה, ונתחיל בדרך חדשה, והפועל תחזור להיות אימפריה. ציון דלל בעצם מגבש המהלך. מה מטרת המהלך, מה מטרת הכנס הזה? מטרת המהלך, לעשות משהו מהפכני בכדורגל הישראלי, שעוד לא היה, ולהעביר את הפועל פתח תקווה לבעלות האוהדים. ראינו מה קרה עד היום, אף אחד לא היה שבע רצון. אנחנו מאמינים בדרך הזאת, ומאמינים שזו הדרך היחידה שיכולה להציל את הקבוצה. יש קולות שאומרים שאולי אפילו עדיף שהפועל פתח תקווה תרד לליגה הלאומית ותבנה הכל מחדש. אתה תומך באמרות הללו? זאת בהחלט יכולה להיות אפשרות סבירה, שיש לה יתרונות ויש לה חסרונות. אני מניח שבשבועיים הקרובים הדברים יתבררו ונראה. זה לא אסון להיות בליגה השנייה ולעלות ליגה ולבנות הקבוצה לאט לאט. שאלה אם תרדו ליגה ויהיה מינוס 9 נקודות, זו משימה מאוד קשה. אם נרד ליגה ויהיה מינוס 9 נקודות, אנחנו עדיין נהיה בצמרת, כי אנחנו נוכל להעמיד תקציב בין הגבוהים בליגה. אנחנו הבעלים של הפועל פתח תקווה. זהו, כל הכבוד לנו. תחי הפועל, אמן. הפועל עולה. חברים, תודה רבה, נגיד.